ערב טוב, ציבור יקר, אנחנו היום זוכים לבוא ולהתארח כאן ביישוב מצפה בטופה, כאן במרכז הקהילתי. זה ממש התרגשות לבוא לצפון, זכינו היום לעשות זיירה בקברת צדיקים, ורצינו להספיק להגיע למערת אליהו הנביא, אבל לא מאוחר, השיעור שהכנו אותו למערת אליהו הנביא, לדבר על אליהו התשבי, אליהו הגלעדי, במהרה יבוא ויבשרנו בשורות טובות, עליו היום אנחנו נדבר בדקות הקרובות הללו. אליהו הנביא, בכל מוצאי שבת, אנחנו מתחילים בצאת השבת, אנחנו אומרים, אליהו הנביא זכור לטוב. למה מזכירים דווקא את אליהו הנביא? למה לא נזכיר את רבי שמעון בר יוחאי מיד בתחילת מוצאי שבת? אנחנו קוראים זוהר, נזכיר את רבי מאיר בעל הנס, חסר צדיקים, חסר תנאים. נכון שאליהו הנביא עלה בגופו, אבל אליהו הנביא לא נפטר, הוא חי. ויש עוד צדיקים שלא הסתלקו, עם גוף ממש יכנסו לגן עדן. אז למה דרך כלל מוצא שבת לוקחים את אליהו הנביא? אתם יודעים שאליהו הנביא, אומר המדרש דברה בבודרעם, הוא נמצא תחת עץ החיים. והוא כותב מי שאומר שבת. עוד אחד ועוד אחד, למה? כדברי הגמרא, שכאשר עם ישראל ישמור שתי שבתות, מיד אנחנו נגלים. אז אליהו הנביא מה צריך לרשום? מי עוד שומר שבת? הגענו למספר או לא? סתם, בפרשנות שלי, אני לא יודעת כמה היא נכונה, אבל מה זה שעם ישראל ישמור שתי שבתות? אנחנו נמצאים באומה יהודית, ברחבי הארץ והעולם, יש מיליוני יהודים. לא יכול להיות שזה מישהו יתבלבל בהלכות שחיטה, או מישהו יתבלבל בהלכות אחרות, ולא רוצה להיכנס לפרט את הפרטים. מה זה שיכול להיות? איך אתה אומר, איך נאמר, רבותינו אומרים, ישמרו ישראל שתי שבתות, מיד נגלים. כנראה שמיד נגלים שאנחנו בני התורה, לשמור שתי שבתות כהלכתם, ודאי שנזכה אז לגאולה. ומכל מקום, לכן מוצא שבת מזכירים את אליהו הנביא, למה? שיזכירו אותנו שכבר דחינו לשמור שבת, שיחשום אותנו בעץ חיים, שזה עצמו שתי שבתות עם ישראל עושה, או מקיים, זוכים מיד להיגאל. ולכן אנחנו מצפים, הרי ידוע כדברי הגמרא, אין בה בן דוד, לא בהרבה שבתות, ולא בהרבה חגים, אלא מגיע, ממוצא שבת הוא יכול להגיע. למה ערב שבת הוא לא יבוא ערב חג? כי אנחנו עסוקים לכבוד השבת. עד מיד יצא כבר שבת, מצפים פה על אליהו הנביא, שלפני שבוע המשיח מגיע לבשר לנו בשורה, שהמשיח במהרה הולך להגיע, אנחנו כבר מצפים מיד במוצאי השבת. זה הסיבה, ולכן מכל ברית מילה, אליהו הנביא מגיע לשם. למה אליהו הנביא מגיע מכל ברית מילה? למה לא הגיע צדיק אביי ורבא, רבי יעקב אבוחצירא, וכן כהנה וכהנה צדיקים שהיו בכל שושלת הדורות. כי אליהו הנביא אמר לבורא עולם, יש מעם ישראל מפרים את הברית, לא מקיימים תורה במצוות, חלקם קצת עובדים, אתם יודעים, עבודה, זה הרב וכדומה. בורא עולם אוהב את עם ישראל, אמנם יש אמת בדבר, אבל איך אתה יכול להוציא בפיך, אם זה היה ילד שלך, היית רוצה לשמוע דברים לא טובים עליו, היית מוציא בפיך? אליהו הנביא עבד אותו אחריות כללית לעם כלל ישראל. אבל בכל זאת, בגלל שהוא היה מנהיג גדול, ולפי גודל דרגתו, בורא עולם אמר, אתה חייך שתגיע לכל ברית וברית. אתם חושבים שזה קל אליהו הנביא להגיע לכל ברית וברית? אליהו הנביא איפה נמצא? ברקיע שמעלה. מה הוא עושה? שם עוסק בתורה, שומע תורה מקוש לבריך ושכינתה. והוא צריך לרדת למטה, כמו שכתוב, בארבע הוא יורד, בארבע שלבים עד שהוא יורד. זה צער גדול אליהו הנביא לרדת. עכשיו, מי זה פנחס? הוא אליהו. פנחס שכינה בשיטים, שדקר את דברי בן צלו, ראו אותנו אחרת, זה פנחס. איך יכול להיות? אליהו הנביא היה בזמן צור, זמן שלמה המלך. אז איך אומרים פנחס הוא אליהו? אלא כמו שפנחס קינה על המעשזנות שהיה, אליהו הנביא גם ברמת הקנאות, קנו קינאתי לשם. ותדעו לכם, אליהו הנביא מגיע לברית, זה זכות או זה חובה? אם אליהו הנביא קנאי, הוא מקנא לשם, הוא רואה אדם מגיע לברית מילה, פלא תפילת שחרית, לא כל כך בנץ. לא כל כך קיים תורה ומצוות, או לא מהדר, או לא מדגדג בקיומה, בכלל כתרגע לאנשים, זה לא קם בנץ, זה לא קם. אבל צריכים שאליהו הנביא יבוא, לכאורה עדיף שאולי יבוא. כי אם הוא יבוא לברית מילה, יהיה שם דינה, כי יש שם דינים. נכון רבי משה? אלא מה? בורא עולם, יודע שאליהו הנביא, מה אמר? אני מוכן לכל מי שנמצא בציבור בברית מילה, וכך אם כולם צדיקים, אליהו הנביא יכול להגיע, ומילא, זה המעלה הגדולה להגיע לבריתות שנמחלים ההבנות. אבל כמובן, הכל לפי רמת ההכנה של האדם. שואל רבי יוסף משאש, אלא מפורסמת בספרו נר מצווה. יש ברית מילה היום, והיום היה לנו באחד הצהריים, לדוגמה, 100 בריתות מילה בכל רחבי העולם.
וכי יכול להגיע אליהו נביא בשעה אחד בצהריים לכל המקומות? ודאי שזה עניין רוחני, היום אתה יכול להעביר הודעה בטלפון, אתה יכול להעביר הודעה להרבה אנשים בין רגע. אלא מה? אליהו נביא אומר בסוף משל, שולח ניצוץ, ניצוץ קטן, שהוא מגיע לכל מקום ומקום, ולפי הדרגה וההכנה הרוחנית של האנשים באותו מקום, ככה יש בחינה יותר גדולה של ניצוצות של אליהו הנביא באותו מקום. יש מקומות שהולכים לראות את אליהו הנביא כפשוטו, והכל לפי ההכנה של האנשים, וזו הזכות שלנו בעצם, שאליהו הנביא יכול להגיע אליהם. מי זה אליהו הנביא? איפה הוא נולד? באיזה מקום הוא היה תושב? אומר הנביא במלאכים א', פרק י' ז', ויאמר אליהו התשבי. אליהו התשבי הגיע ממקום שנקרא מארץ ששמה תושב. אליהו הנביא מגיע והוא פוגש את המלך ישראל הזיה אחאב. אחאב שואל אותו שאלה קשה. מי יותר גדול ויותר חמור, כללת הרב או כללת התלמיד? משה רבנו אמר, הביא לנו את קריאת שמע ועצר את השמיים, שאם עם ישראל עושה רצון השם, לא ירד גשם. והנה יש מכלל ישראל שהרבה עובדים עבודה זרה ויורד גשם, ודברי משה רבנו לא התקיימו. ישוע בן נון אמר שתחרב, החריבו את העיר יריחו. מי שיבנה את העיר יריחו, מה יקרה לו? ימותו בו ובניו. הגיע חיאל לבית העלים, מה הוא עשה? התחיל לבנות את היריחו. כל דלת וכל שער שהוא בנה, הוא ובניו כולם מתו. אז הנה, אתה רואה שכללת ישוע בן נון מתקיימת, וכללת משה רבנו שעם ישראל הרבה עובדים באותה תקופה עבודה זרה, והנה יורד גשם. אליהו הנביא שומע כזה חוצפה, אומר לאחאב, אני אחליט מתי ירד גשם. למה? כגמרא בתענית, עמוד ב', עמוד א', כותבת, שלוש מפתחות יש, מפתח של לידה, ומפתח של הגשמים בידי מי ניתן, בידי אליהו הנביא. אליהו הנביא אומר, לא רק שלא ירד גם עכשיו גשם, גם מטר לא יהיה על מה ששאלת, מה שהעזת להתערב בדברים של גדולי עולם על משה רבנו. ואז בורא העולם אומר לאליהו, קדימה, קדימה, תברח, תברח, תברח מהמקום, למה? אחאב יראה שאין גשם באמת, הוא יוריד אותך, יחסל אותך, תברח מהמקום. ואז אליהו הנביא בורח לנחל כרית, שנמצא על פני הירדן, ושם הוא שותה מים מהנהר, והעורבים מביאים לו בשר. ואני שואל אתכם, יש דין בשר שיתעלה מן העין, אסור לאכול את הבשר הזה, נכון? איך אליהו הנביא מקבל בשר מהעורבים ואוכל את הבשר הזה? אולי עורף הלך, היה באיזה כפר ערבי או דרוזי או לא יודע מה, ראה שם איזה עגל, הביא להם איזה עגל שטבח אותו הקאדי של המוסלמים. איך הוא אכל את זה? עד הרב לנג והרבה מסבירים שהשם ציווה את העורבים להביא. מה שמצווה תורבי להביא בשר לא כשר? ודאי שהוא כשר. יכול להיות, אני אומר, בגדר אפשר, ידוע כמו שמובא בגמרא, שבשר כשר היה סימנים לרבנים, שמביאים בית המטבחיים הגויים ליהודים, מה היה סימן? כמו עגל, שאם זה היה חתור בצורה משולשת. כנראה בשמיים, העורבים הם מביאים בשר שהיה בו סימן לאליהו הנביא, כמו שהוא חתור בצורה מסוימת, בצורה שהיא כשרה. ובהמשך, לאט לאט, למה השם שלח את העורבים? כי השם רמז אליהו הנביא. ומה העורבים אכזרים ולא מרחמים על בניהם? הם מביאים לך בשר והם דואגים לך. אולי תרחם על עם ישראל שכבר ירדו גשמים. ככה רומז לאליהו הנביא. ועובר זמן וכל הנער התייבש. בורא עולם אומר לו, ילך לאזור צרפתה, זה לא צרפת, זה אזור שנקרא צרפתה, שם מי נמצאת? יש שם אישה אלמנה. היא תזון ותפרנס אותך. טוב, אליהו הנביא הולך, אליהו הנביא הולך למקום, והוא רואה איזה אישה. הוא אומר, אפשר קצת כוס מים? אומר רש"י במקום, למה הוא אמר אפשר כוס מים? כמו שעבד אליעזר עבד אברהם הגיע לנער, מה אמר? הוא ביקש מים. מי שיביא לשתות מה הוא איש של חסד, זה יתאים להיות החתן של יצחק בן אברהם. אותו דבר אליהו הנביא אמר, מי מוכן להביא לי מים? אותה אישה, אלמנה ככה בסוף התברר, הסכימה להביא לו מים. אז הוא אומר, תביא לי קצת לחם, מים לבד את שדות צבעים דוד? צריך גם לחם. הוא אומר, תקשיב, אין לנו שמן, יש לי מעט, היא אומרת לו, אלמנה, אני ובני, מכאן מקושי קצת, איך אומרים? כתוב שם מקוששת, דברים קטנים שיהיה לה מה להתקיים, מעט קמח. מעט ון, מעט קמח ומים. היא אומרת, אני והבן שלי, כל שאנחנו שבעים עם זה, עוד ניתן לך עוד לאכול. מה כה אמר השם? תביא לי ויהיה לך ברכה, אבל לך, קודם תאפי לי עוגה, תכין לי לחם, אחר כך לך ולבן. שעדות עם דקה לפי דקה אומרת שיכולה למות ואני לא אספיק לה ולבנה, אמינה, ככה השם אמר. הסכימה להאמין, איך היא מאמינה? כנראה היה לו זה עדת פנים, ידוע מישהו שהוא בירת שמיים,
והמתקבלים, והיא עפתה לו והכינה לו. ובאמת הספיק לה לחם לאליהו הנביא, לה ולבנה, וכל הזמן, כל עוד שלא ירד גשם, הקמח התמלה והשמן התמלה, היה ברכת אליהו. לא עברו ימים אחדים, והבן הזה שלא נדע מת. אומר, מה זה מת הרגליים? לא שהוא מת ממש. התחיל לנשום נשימות עמוקות, שזה מראה סימנים שלפני שהוא שובק חיים. בא לאליהו הנביא ואומרת לו, אליהו, לפני שבאת לכאן, תחשבת לצדיקה בעיני כל האזור הזה כאן. והנה הגעת, לא רק שאני חושב, לא נחשבת צדיקה לעומת הדרגות שלך, הילד שלי ככה מגיע לעוד עונש, כי פחות אתה מקטרג עליי, כשמסבירים אולי לא נהגתי בך כבוד, או ביחס לאליהו, אז היא יורדת מדרגתה, וזה מה שמגיע לי. אליהו הנביא לקח את הילד מחיקה, עלה לעלייה איפה שהוא היה גר. היה לו עלייה, לא בית נפרד, לא הגרם באותו בית, לא היה איכות. ואז הוא מתחיל לשם פה על פה, גוף על גוף, רגל על רגל, ראש מול ראש, ומתחיל, מה הוא עושה? מתפלל השם. שימו לב, אליהו הנביא, שעה קשה, מה הוא עושה? לא מחפש רבנים, שעה קשה, מה הוא עושה? צועק לשם ישירות. איך אם מישהו עושה איתי חסד, זה מה שאמור להיגמל איתו? תראו, אליהו הנביא, איך הוא נג, פלל לשם, לשם. ישר לשם. וזכה, באמת, כשהילד הזה קם לתחייה, ועד אליהו הנביא יודע שאומר לו, אתה ידעתי כמו איש אלוקים. משמע שעד עכשיו, שהתמלה הרבה שמן, והתמלה הרבה קמח, עדיין לא, בעיניה הוא לא נחשב איש אלוקים. אתה שחייה אותו, שימו לגנר גם בזמנם, חיבדו אנשים. אבל לא מי שעושה מופתים, כבר עושים אותו איש אלוקים. אם יחיה בן אדם, יחיה מתים, עד אתה ידעת. והנה, בתום השנה השלישית, אליהו הנביא הולך לפגוש את מי? את מלך ישראל, את אחר, שמחיפש בכל אבן, בכל צומת. הלך לכל הגויים, לכל אומות, מי שימצא את אליהו הנביא, יקבל פרס גדול. ואליהו הנביא הולך, והנה בשדה, והמים התחילו להתייבש, המלך אחר שולח את עובדיה הנביא, הוא לא תחפש איפה יש מים, מעיינות, אולי יש איזה צד שני, איך צד אחד, את הצד שני אולי תמצאו איזה נער של מים, והנה עובדיה, את מי הוא רואה? אליהו הנביא. אומר לו, אליהו, תודה שאני מנעוריי, אני אראה את השם. מנעוריי אני אראה את השם. מה אתה רוצה עכשיו? לא יהיה גם המים בנער השני? מספיק כבר איזבל הרגה מאות נביאים. מה יהיה המשך? אתה רוצה למסור אותי שאחיו יהרוג אותי? ואז מגיע שהוא מוכן ללכת לפגוש את אחיו. אחיו פוגש את מי? את אליהו הנביא. מה הוא אומר לו? אתה עוכר ישראל. אין לנו מים, הכל בגללך. מה נראה לכם? מה אומר לו אליהו הנביא, מנהיג של כלל ישראל? אומר לאחיו המלך, אתה עוכר ישראל, כי אתה נטשת את דרך אבותיך ואבותינו, דרך התורה, דרך עבודת השם, הלכתם אחר העבודה הזרה. בינתיים, בת כל התקופה הזאת, עד שחפשו את אליהו הנביא, עובדיה רואה, הוא לוקח סוג של מנהיגות, הוא רואה שנרצחו כבר מאות נביאים, לוקח איתו 100 נביאים. מחביא 50 באיזה מערה, 50 ב-100 מערה אחרת. ואני רק רציתי לומר מכאן, למה רק 50? שים 10 כאן ושם 10. למה 50? כאן ראיה, לכאורה, אין בית מדרש בלי 50 תלמידים. ומגיעים למפגש ואומר אליהו הנביא, בוא נראה את כולנו, נבוא ניפגש בהר הכרמל, תביא את כל הקהילה שלך, את כל האומה, אנחנו נביא, ובוא נראה אם אנשי הבעל הוא האלוקים, הוא השם הוא האלוקים. אי אפשר לפסוח השני הסעיפים. ועד מגיעים לנער, מגיעים, אומרים, בוא נעשה הקרבה, בוא נראה אתכם, אנשי עובדים, עובדי לבעל, לעבודה זרה, בואו תקריבו קורבן. בואו נראה אם יורד אש של העבודה זרה שלכם, ויש הקרבה. מביאים פרים, בונים מזבח, בונים הכל, וצועקים. מגיע כבר שעת הצהריים, ואש לא מגיע. אמר למליהו הנביא, מעטל בהם. בטח עבודה זרה שלכם, הוא נרדם, הוא עייף. תצעקו בקול, צועקים בקול הקולות. ואש לא מגיע לקורבן שלהם. אליהו הנביא בא, בונה איזה משהו 100 עד איזה 50 אמה, בונה מזבח גדול, והוא הגדיל את הנס. מה הוא עשה? שם תעלה של מים סביב לכל המזבח. שם 4 קדים בתוך המזבח עצמו. וסתם הקריב את הפרים, ואז כתוב, ואליהו מה נעשה? פנה אל השם לקראת המנחה, שזה הזמן הכי גדול, אנחנו אומרים תמיד תפילת מנחה, כדברי הגמרא, לא נענה אליהו אלא בתפילת המנחה. ואז אליהו הנביא
פונה לקדוש ברוך הוא ומתפלל אליו, והוא צועק, ענני השם, ענני. וככה איך שאליהו הנביא אומר, יורד אש, לא רק נשרף המזבח, הפרים, לא רק נשרפים המים, שזה נס, מים נשרפים, האבנים, היציב, הכל עולה בלהבה. כולם ידעו שהשם הוא האלוקים, ראו בפירור, מי השם, מי המוליך בכל העולם. ועד אליהו ירד מיד לקישון, שחט שם את הנביא הבא, למה? כי רצו גם להרוג את אליהו הנביא, הבא להרוג חשכם ואורגו. ועד אליהו הנביא עכשיו צריך לרדת גשם. מה כל המטרה? כי לאן הם רוצים להתאחלת, להביא גשם לעם ישראל, המצב כבר נהיה, חיפשו שתי הנערות האחרונות, אולי קמים מהם עוד מים, שהמירה לא ימות, שהעם ישראל לא יכחד חז השלום. ועד אליהו הנביא אומר לנער שלו, תסתכל שם בגבעה, אתה רואה איזה עננים מתחילים? אומר, אין עננים. לך עוד הפעם, עוד הפעם, שש פעמים. פעם השביעית, אומר כבר כל שם המים, התקדרו, אומר לו אליהו הנביא, תרוץ מהר לביתך, שלא תירתם עד שתגיע לבית. לבית ועד ירדו גשמים. מה אני בא לומר בכל המסר הזה? תראו מה זה אליהו הנביא, איזה מנהיג של עם ישראל. מצד שני תראו כמה רחמים לבורא עולם, על עם ישראל לא מוכן לשמוע שום דבר על עם ישראל. אגב, ביטוי מעניין, רואי כמה פרק הזה כאן מותחת במלאכים א', אליהו הנביא אומר, כי אני לבדי נביא נותרתי. שואל הרב מאיר כהנא, מה זה כי אני לבדי נותרתי? הרי אמרנו שכמה נביאים מתחבאים במערה, אמרנו שמתחבאים 100 נביאים. עד איך אליהו הנביא אומר, כי אני לבדי נותרתי, תראה צרה, מי שנביאים שמתחבאים במערה, הם לא נביאים, מה זה נביא? כמו אליהו הנביא, שמגיע שעת האמת, מגיע שעת הרגע הנכון, הוא בא וצועק על מלך ישראל, אתה עוכר ישראל. ותראו מה הזכות שלנו לדורי דורות, תזכיר את אליהו הנביא זכור לטוב. ובכל הדורות, צדיקים זכו להגיע לדרגות, ללמוד עם אליהו הנביא, ואני אסיים בשתי מעשיות קצרות אל אליהו הנביא, היה באחד מהכפרים בכפרי הדרום, היה אחד מהצדיקים, קראו לו רבי אברהם אסולין, היה רב ושופט אזורי שם בכמה מקומות, וקרוב הוציא את הספר שלנו על רבני, משפחת אסולין ורבניה, שנביא פרק על כל התיעוד העיירה היהודית שהייתה במקום. היה חג, זה היה חול המועד. ואותו רבי אברהם אסולין, לא היה לו כדי מחייה לחג, ויש הלכה, מי שאין לו בחג, מה יעשה? מותר לו לצאת ולעבוד. מה אתם אומרים, יוצא לעבוד? היה מושג מוסכם, לא יוצאים לעבוד בכל המועד. אבל כתוב בהלכה שעד הדחק, הוא לקח את צורות, הוא היה מוכר, היה מתפרנס בתורה ומלאכה, כדברי פרקי אבות, ולקח איתו רצועות של אור. ואמר, מה, ייקח אותם לכתפיים? לא נעים, בכל המועד. תראו פעם איזה דרגה היה, היו מתביישים לעבוד בכל המועד. הרביט הרצועות תחת לגלימה. איכשהו יוצא מהעיירה לכיוון השוק של הגויים למכירה, מגיע אליו אדם זקן. מי זה היה? כנראה אליהו הנביא, נכון? אומר לו, מה אתה מסתיר תחת לגלימה? אז אני אגיד, סתם, מה יש לך? עמד עליו, אמר, יש לי רצועות, יש הלכה ואין ברירה, ואמר לו, אתה לא צריך למחור, נתן לו מטבע ביד, בא להגיד לו תודה רבה, ובאדם הזה נעלם. מאז עד היום המשפחה שם הנכדים, עד היום השירים בניו יורק, בישראל, הרבה מקומות, ומאז זכו לברכת אליהו הנביא, כסף ממש. הנכד, הנין שלו, היה גר בטבריה עילית, והיה גר ליד הישיבה איפה שלמדתי באור אלחנן, שיום אחד הגעתי אליו, היה כבר מגיל למעלה, מגיל 80 עוד במרוקו, במסלי זכה להיות בקברתו, זכה אפילו במסלי הציע לו להיות איתו חברותא ללמוד, זכו הרבה להיות ביחד. אמרתי לו, רבי יוסף, הוא איש, רק שתבינו, איש מעשה, קם עולות השחר ולומד, כל רגע נתון, לומד תורה. אמרתי לו, רבי יוסף, היה כבר אחרית ימיו, זכית לראות את אליהו הנביא? הוא אומר לי, ואתה ראית? הוא בטוח אם אני בן ישיבה, בטח ראית את אליהו הנביא. אז אמרתי לו, רבי יוסף, חזרתי עליו את השאלה, ראית את אליהו הנביא או לא ראית את אליהו הנביא? הוא אומר לי, אסור לגלות. הוא לא יודע לשקר. הוא אומר לי, אסור לגלות. אבל זה נאמר, אשרי מי שראה פניו בחלום, אפילו בחלום, כל שקל והקיץ, אבל לא פלא, שישהו עובדי את השם, זוכים בכל הדרגות, אי רצון, שנזכה תמיד לברכת אליהו הנביא. כל מוצא שבת מדליקים נרות לדוד המלך ולאליהו הנביא. ליל הברית מדליקים נרות למי? לאליהו הנביא, רצון, שיבוא לנו במהרה אליהו הנביא, ויבשרנו יום הגדול והנורא וישיב אבות על בנים, ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.